שלום, היום נלמד להכין מזוזות. עכשיו בסרטון הזה נתמקד במזוזה מהסוג הזה. אנחנו ניקח קרש של 5 על 5 מרובע ונסמן קו אחרי 3 סנטימטר ולאורך כל הקרש שלנו וננסר. עכשיו אנחנו נעבוד הרבה על שיוף מכל הכיוונים כדי שהמזוזה תהיה חלקה ויפה, ונתחיל לקדוח את התעלה. איך עובדת התעלה? אנחנו ניקח מקדח פרפר. פה בחרתי מקדח פרפר בעובי 10. נראה רגע שהמיקוד יתפוס אותו. הנה, ככה נראה המקדח. ובעצם אני מתחילה לקדוח בצורה של עיגולים. עיגול, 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 עיגול ככה. יש לי כל הקרש עיגולים. עכשיו, שלב הבא, אני לוקחת מקדח מספר יותר גבוה, שהוא עגול, הוא לא עם שפיץ כמו הפרפר. לוקחת פה מקדח 12, ובעצם מתחילה לפתוח בתנועה כזאתי את כל התעלה שלי לשני הכיוונים. ושלב נוסף, אני לוקחת נערות שיוף וממש משקיעה על כל השיוף בפנים. אני אזיז את המסמרים. ממש עוברת ככה, משייפת את הכל עד שהכל נהיה ממש חלק. ושלב אחרון אפשר לתקוע את המסמרים כדי שהם יסגרו את הקלף בסוף. משהו שחשוב לגבי התעלה, כשאנחנו קודחים פעם ראשונה אל תנסו על המזוזה שלכם, חבל. תנסו לעשות על סתם חתיכת עץ כדי לחסוך עוגמת נפש. וזהו, בהצלחה.